לא אכפת לך אם יש לך כאב או לא. מה זה לך? מה זה לך? מה זה ניטרלי מצד האמת? לא מצד זה שאתה... התהליך עצמו זה ש... לא התהליך עצמו. אז אתה מגיע לשם באופן מוחלט. אתה לא מאמין שאתה מתבונן בדבר, אתה מתבונן בדבר כי אתה מבין שלא אכפת לך. בסדר, אז אני גם עשיתי עוד משהו, כאילו, שכאב לי, או שהיה לי תחושה. הסתכלתי על התחושה, כאילו, מי אמר שזה כואב לך? נכון, זה כואב, אבל מי אמר שבכלל התחושה הזאת... מי אמר שזה כואב, או מי אמר שאני לא רוצה את הכאב? לא, לא, זאת אומרת, מי אמר, אני מסתכל על הכאב, נכון, בסדר? מי אמר שכאב זה רע, או מי אמר שזה כאב? מי אמר שזה רע, מי אמר, כאילו, על התחושה, כאילו, שאתה אומר, אני לא רוצה את זה. תקשיב, מי אמר שזה כואב, זה להטיל ספק בכאב. מי אמר שכאב זה רע, זה בעצם להטיל ספק. בחושים שלי, בתחושה, סליחה. אני רוצה לחדד. מי אמר שזה כואב, זה להטיל ספק במציאות. מי אמר שזה רע, זה להטיל ספק בפרשנות. זה להטיל ספק ברצון. לשאול מי אמר שהכאב הוא רע, זה בעצם לשאול מי אמר שאני לא רוצה את הכאב. אז אני שאלתי מי כואב, וכל מיני להטיל, מי, כאילו... לשאול מי אמר שיש כאב, זה להטיל ספק במציאות. שניהם, לדעתי, שניהם בסופו של דבר הובילו לאותו מקום, אבל בדבר השני אתה יותר אמיתי כביכול. אתה הלכת בשניהם עד הסוף, אז איך אתה יודע שזה יותר אמיתי? זה לא נכון. אז אתה טועה בכל מקרה. אז אם אני כאילו... אינסטנקטיבי, אם נראה לך שיש הבדל בין שני הדברים, אתה טועה. זה עוד יותר עמוק. אינסטנקטיבית, אם בראש קופץ לך מחשבה שאומרת זה שונה מזה, שם נקודת הנחה שאתה טועה. כי בסוף זה אחד, בסוף אין הבדל, אם אתה תלך עם זה עד הסוף וזה עד הסוף, תגיד אותו דבר. עכשיו בוא נחזור לך. תהליכים, בכל כך שזה תהליך, אין הבדל. אין הבדל. אין הבדל, אז אין הבדל, לא צריך לדעת, מה אתה מבחינה? בסוף זה אותו דבר. להטיל ספק במה שקורה, להטיל ספק. לא, הוא יבין שכרגע הוא רוצה את הכאב, ואז זה בעצם ישחרר אותו מהכאב. לך, תקשיבי. בן אדם שלא רוצה כאב, מי אמר שאתה לא רוצה את הכאב? כי אתה מרגיש שאתה לא רוצה את הכאב. תבינו, להרגיש שיש כאב ולהרגיש שאתה לא רוצה את הכאב זה אותו דבר. אותו דבר. כי שניהם זה רגש. איך להרגיש שאתה לא רוצה את הכאב, להרגיש את הכאב? ולהרגיש שיש כאב זה אותו רגש. אני מרגיש שיש לי כאב ואני מרגיש שאני לא רוצה את הכאב. שאני עושה משהו כדי להשתחרר מזה. עכשיו, אם אני מטיל ספק ברגש, בסוף אתה מגיע שאתה מטיל ספק ברגש של הקיום. אפילו זה שאתה קיים, אתה לא מרגיש את זה. עכשיו בוא נחזור לנקודת ההתחלה. עכשיו, מה רבי נחמן מסביר? הוא מסביר, לא משנה מה אתה מרגיש, לא משנה מה אתה רוצה, לא משנה מה אתה חושב, לא משנה מה אתה מבין, לא משנה. משנה מה אתה יודע. למרות שלצורך הדיון, בוא נאמר שיודע זה מבין. משנה מה הבנת. האם הבנת שזה אחד בשורש? לא, זאת השאלה. האם חווית את זה כאחד או לא? מה זה אחד? שהבנת שאין הבדל, שהבנת שאין הבדל. אחד פה... אז יש פה, סליחה, יש פה... שאין הבדל, שאין הבדל. אין הבדל בין מה למה? מה? אין הבדל בין שום דבר ושום דבר. בריא, חולה אותו דבר. יש לי כסף... רגע, לפני רגע אמרתי, אם אתה מטיל ספק ברגש, אתה בעצם לא מכיר ברגש. נכון, אתה צריך להגיע למצב... ואסור להתכחש לרגשות. כי אז בן אדם אמרת, מבטל את הקיום שלו, את ה... את היש שלו, את האני שלו, נכון? אמרתי שתמשת במילה אחרת, אבל זה... נכון? אבל אני אמרתי עוד משהו. אמרתי שמי שיטיל ספק, מי שיתכחש לרגשות שלו, הוא בסוף לא יהיה קיים, כי הוא לא ירגיש שהוא קיים. ולכן, אם רע לך ומתאים לך לסבול, תמשיך להרגיש שרע לך. ואם אתה אומר, אני לא מוכן להרגיש שרע לי בשום פנים ואופן, אז כן תדחיק את הרגשות שלך, כן תדחיק, עד שאפילו לא תרגיש את הקיים. כן תדחיק, יש. תדחיק? תלוי לך. אתה זה דבר בריא? תלוי, מה? או לפעול כדי שלא יהיה רע. אני עונה לך. כמו שאמרנו, אני לפעול כדי שיהיה. אני רוצה לענות לך. אוקיי. תלוי מה אתה רוצה. אם אתה רוצה לשחק את המשחק, תרגיש שאתה רוצה לנצח ולא רוצה להפסיד. ומה זה לנצח? מה שאתה רוצה, להשיג את המטרות שלך. הרגשתי, רע לי במקום עבודה מסוים, אני לא אדחיק את זה שרע לי. דרך אגב, מהניסיון האישית שלי זה קרה לי, שזה הביא אותי להתמוטטות. אני לא אגיד, אני מדחיק את זה שרע לי, אלא אני לא אחפש מקום עבודה שיהיה לי טוב. השאלה היא, זה לא אם אתה מדחיק. תקשיבי, השאלה היא, זה לא אם אתה מדחיק, השאלה היא אם אתה מדחיק עד הסוף או לא. אם בן אדם רע לו בעבודה, והוא ידחיק עד הסוף את זה שרע לו, עד שהוא לא ידע שרע לו, באמת ידחיק... הוא יודע כל הזמן שרע לו, במקרה שני אני אומר לך, אוקיי. הוא ידחיק, אבל לא עד הסוף.
אם אתה מדחיק, תדחיק לנסות. לא, זה באמת הערה. נכון, זה בדיוק מה שאני אומר. נו. אם אתה מדחיק, אל תדחיק, אבל לך עם האמת עד הסוף. מה זה ללכת עם האמת עד הסוף? אם רק לך בעבודה, תעשה את כל מה שאתה יכול כדי שיהיה לך טוב בעבודה. אל תדחיק. אם רע לך, אל תגיד טוב לי. אל תדחיק. אפילו לא טיפה. ואם אתה כבר מדחיק, תדחיק עד הסוף. תגיד טוב לי הכל. או שתגיד טוב לי הכל, או שתגיד את האמת תמיד. לך רק קצת אחד. רגע. אפשר? רגע, לא, אבל לא רוצה לעבור נושא. אני רוצה לעשות את זה. לא, איפה אני בכלל? איפה? אני גם ברחתי כיוון. אתה בשום מקום, אני זוכר מה שאלת. אתה שאלת למה בן אדם מחפש דברים מעניינים. ושאני אעבוד בכל זאת באותו מקום, ובכל זאת באמת, במי שאני צריך להרגיש רע, ובכל מדי, אוקיי, יהיה לי טוב, אוקיי, אני קם על העבודה, אוקיי, אני מחייכת, אבל סופו של דבר קרסתי טוטלית. ואני אומרת, זה ממש ככה. הכי טוב זה לא להדחיק. הכי טוב זה להגיד את האמת כפי מה שהיא, בלי להוסיף, בלי להוריד. עכשיו אני רוצה להמשיך איתו. להגיד את האמת לעצמך, זאת אומרת, רע לי, אני אומר רע לי, ואז אני עושה משהו שמשנה את הרע הזה. העיקר שתגיד את האמת, לא אכפת לי מה אמרת. לא, ואתה עושה משהו כדי לשנות, למקום טוב. נכון, אם זאת האמת, אז כן, אם לא זו. נכון, לפי מה ש... עכשיו בוא נמשיך ובוא נסיים את העניין. הנושא פשוט, לחפש דבר מעניין, זה לבוש של אני מחפש להבין משהו חדש. ואני מחפש להבין משהו חדש, זה לבוש של אני מחפש להגיע להבנה שתיגל אותי מייסוריי. עכשיו, ואיך אתה מגיע לאותה הבנה? על ידי שאתה מפסיק לנסות להתחרבש ומתעסק בנסות להבין. זאת אומרת, כשיש לך איזה בעיה, נגיד, אתה רעב, תאכל, אבל אל תקדיש יותר מדי משאבים במה אתה אוכל. תקדיש את המשאבים בלהבין למה אתה אוכל. תקדיש את המשאבים בלהבין מה משמעות חוויית האכילה. בדוגמה, מה זה חוויית האכילה? בדוגמה, את המשאבים תקדיש יותר בהבנה של האירוע מאשר באירוע עצמו. היה משהו כזה גם. עכשיו, מה זה לא פרקטית? עכשיו, מה זה לא פרקטית? פחות לבדוק מה אני צריך לעשות, יותר לבדוק מה אני מבין על העולם. לדוגמה, כשקורה, כשהעלה נופל מהעץ, מה אני מבין? שיש לזה סיבה או שאין לזה סיבה? מה אני מבין? לא משנה מה אני צריך לעשות, כי הרבה פעמים שאתה מדבר עם מישהו, אתה אומר לו, בוא נדבר על איזה נושא, אז הוא חושב שאתה מנסה להגיד לו שהוא צריך לשנות עצמו, ואז הוא נלחץ, אבל אל תשנה את עצמך, לא רוצה תשנה, בוא תנסה להבין, תבין, מה מציק לי, מה לא מציק לי, למה זה מציק לי. אתה הכי פושע בעולם וזה מושלם, אבל רק בוא תבין מה המציאות, תבין מה המצב, תבין מה מפריע לך, תבין. תבין שאתה פושע? לא, תבין, מי אמר, לא בטוח שאתה פושע, רק תבין מה האמת, דע את מצבך. מה זה האמת? מה האמת? האם דוגמה? מה זה האמת? האמת זה מה שאתה מרגיש שאתה שלם איתו. אמת פירושו שאתה מרגיש משהו שבלב אתה לא יכול לחשוב שהוא לא נכון. זה נקרא אמת. אם אתה יכול לחשוב שהוא לא נכון, אז זה חצי אמת. בדיוק. אם אתה בלב אתה מרגיש, אני מרגיש שזה ככה, רגע, תני לי לסיים, לסיים ולסיים. לא, אני רוצה לפעמים שתחזור על עוד פעם על זה, כדי שזה יתחדד אצלי על ההבנה של מה שאתה אומר. אז אני אחזור עוד פעם. אני צריך לחדד את זה, כי בן אדם מרגיש ב-100% שמישהו... מה אמרתי? לא, אני אמרתי משהו אחר. אוקיי. אמרתי אמת, פירושו שאתה מרגיש שאתה לא יכול לחשוב על ההיפוך. אתה באמת מרגיש שאתה לא יכול לחשוב על ההפך? זה אותו דבר, זה כמו להגיד, תגיע לדבר שאין לו הפך. אמרתי שאתה לא מסוגל להרגיש את ההפך של מה שאתה חושב שזה נכון. אנשים אומרים לעצמם, זה ככה, וככה אני מרגיש, אבל... אם אתה אומר ככה אני מרגיש, ואתה יכול... זה אומר שאתה מרגיש את ההפך, אז אתה לא מרגיש רק את זה, אז אומרים. טוב, בוא נסכם את העניין, בסיכומו של דבר... בסיכומו של דבר, צריך לחפש את ההבנה. מי שרוצה להמשיך לחפש דברים אחרים, שיחפש. הרעיון הוא, במקום לנסות לשנות את עצמך, את הרצונות שלך, את המחשבות שלך, את המחשבות שלך,
נסה להבין את העולם. אמרתי דוגמה, העלה נופל מהעץ. מה אני יודע על מה שגרם לעלה ליפול מהעץ? מה אני יודע על זה? למה הוא נפל? מי גרם ליפול? האם יש משמעות לזה שהוא נפל? לא מה אני צריך לשנות, אז לא אותי למה אני צריך לשנות. לא, אבל מה מניע את כוח המשיכה? מה מניע את החוקים? מה מניע? מה הראשון בשרשרת? הבנו את הנושא. ואם תבין דבר אחד עד הסוף, הסוף פתאום תבין משהו חדש. ואז הכל יסתדר. הבנו את הנושא.